רוצה לפתוח את המתנות עכשיו או בבוקר? נראה לי לא עכשיו, כשנגיע הביתה במוצאי שבת נפתח אותן. מוצא שבת? עשה לנו כוס יין? כן. רגע מהחתונה. היית נהדרת בחתונה. תקלה הכי יפה בעולם. תודה. תגיד, החיילים האלה שהיו בחתונה ועמדו בשורה, מה זה משמר כבוד? ככה עושים לכל קצין? כן, ככה עושים לכל קצין, או שזה לא עובד אצלכם ככה? הנה. אני רוצה לספר לך משהו. לספר מה? קצת קשה לספר. רינה, יש לי בת. תינוקת. איזו בת, איזו תינוקת, מה זאת אומרת? ככה קבע בית משפט. קבע מה? על מה אתה מדבר? תראי, רבקה, השכנה של ההורים שלי, היא תובעת אותי בבית משפט. היא טוענת שאני האבא של התינוקת, היא דורשת שאני אכיר באבאות על התינוקת. היא אמא שהיא תפוצץ לי את החתונה, רינה. בשביל זה החיילים עמדו שם, למנוע ממנה להיכנס. אתה היית איתה? כן. זה היה לפני יותר משנה, רינה. את ואני לא היינו ביחד. הרבה גברים היו אצלה. אז למה היא תבעה דווקא אותך? למה אתה מספר לי את זה עכשיו? רינה. למה אתה אומר לי את זה רק עכשיו? אני לא... אתה שיקרת לי ואני לא רוצה שתהיה פה. רינה. אני לא רוצה. תלך מפה. תלך מכאן.